גם רציתי להזכיר לך משהו, נדב. כן, בבקשה. אפרופו הפתיח שלך, אם תרשה לי. אתה יודע מי היה אחד אמין אל חוסייני? הוא היה המופתי של ירושלים בתקופת מלחמת העולם השנייה. הוא היה קצין אס-אס אצל היטלר. ואני רק רוצה להבהיר לך את הדבר הזה, כי הוא הוגה הנאציזם, כפי שהזרועות שלו נשלחות גם לתרבות, אם אפשר לקרוא לזה אולי תת-תרבות הפלסטינית. הרעיון הלאומי הפלסטיני שואב את רעיונותיו מהנאציזם, בחסותו של אמין אל-חוסייני בין השאר. ואני מזכירה פה עובדות היסטוריות, כי חייבים לדייק את השיח. אנחנו כל הזמן באים בעצמנו, אל עצמנו בטענות, ואנחנו שוכחים שהנאציזם לא שייך רק לגרמניה הנאצית. לאלו מהדברים שאמרתי בפתח הדברים? הנה, כשדיברת על לוב, אני אקשור לך את זה ללוב, תראה איזה, אני עושה לך עיגול מגניב. בסדר, אני רוצה להבהיר לך שגם השלום שיש לנו עם מדינות שונות, שבהם המקח הזה של שלום נעשה בין המדינות ולא בין העמים, העם הלובי הוא עם אנטישמי. אנטישמי, תבינו את זה. ולכן אני אומרת פה, שאנחנו צריכים, המטרה המאוד חשובה בעיניי של הממשלה, זה לא להיות מנומס ומעונב, זה לראות להם את האנטישמיות. אז שר החוץ היה צריך להיפגש עם שרת החוץ המקבילה? בוודאי שר החוץ צריך להיפגש עם כל מי שרוצה לפגוש.